אתה איתנו כאן הבוקר, ומקשר בין המלאכים למה שאנחנו מתמודדים, המלאכים העכשוויים, אלו שאנחנו מתמודדים איתם כיום. ולפני העכשווים, אנחנו נמצאים בחנוכה, שזה על הניסים, שזה חג בעצם שמסמל תמיד את האור ואת ניצחון, האור על החושך, וסייעת הדשמיא האינסופית ללוחמים שלחמו אז, וללוחמים שלחמו היום, וזה דבר שבעצם מלווה את הלוחמים שלנו כל הזמן. אחת המלחמות הראשונות שעם ישראל התמודד איתם זה מלחמת עמלק. במלחמת עמלק יש דבר מעניין שמשה רבנו נותן ליהושע את הציווי ללכת להילחם מול עמלק, אז הוא אומר לו, קח 1,000 למטה, 1,000 למטה. זאת אומרת, כל 1,000 לוחמים שיוצאים לקרב יש כנגדם 1,000 אנשים שמתפללים להצלחתם. ומספרים שמשה רבנו בוחר כן לצאת לקרב הזה, סליחה, והוא יוצא לקרב, הוא עולה על ראש הגבעה. ובראש הגבעה הוא מתיישב על אבן שאחיו הגדול, אהרון הכהן, סומך אותו מצד אחד, וחור הנביא מצד שני. והתורה מספרת לנו שמשה רבנו אומר שברגע שאני מרים את הידיים שלי למעלה גבר ישראל, וברגע שאני מוריד אותם וגבר עמלק. אז אומרים שבאיזשהו שלב של הלחימה, הידיים של משה רבנו נהיו כבדות ומתחילות לרדת למטה. חור ואהרון קולטים את הסיטואציה הזאת, וכל אחד סומך אותו מכל צד בעד שלו, שהידיים שלו שערו למעלה. באמת מספרים שהיה ניצחון על ישראל, ואומרים שידיו של משה רבנו היו אמונה. ואחד השאלות ששואלים, מה הקשר ידיו אמונה? זאת אומרת, ידיו מלחמה, ידיו תפילה, ידיו צדקה, ידיו סייעתא דשמיא, מה הקשר בין המושג אמונה לקרב של עמלק? אז אומרים שמשה רבנו נותן פה רמז לעתיד. אומר, לעתיד לבוא, עם ישראל יהיה מפוזר, אבל עם ישראל יתאחד, ולעם ישראל תהיה מדינה, ועם ישראל יצא למלחמות. ולפעמים המלחמות האלה יראו שהם לרעתנו, כולם יהיו נגדנו, וכל הסיכויים יהיו לרעתנו, אבל תדעו שבזכות האמונה עצמה והפשוטה, אתם כן יכולים לנצח, אפילו שכל הסימנים מראים אחרת. למה? כי גם איינשטיין כתב את זה פעם, שהאמונה מתחילה איפה שהשכל נגמר, אל תנסו לנתח את זה מבחינה הגיונית, כי זה לא הגיוני. אנחנו רואים את זה, ביתר עוז ראינו את זה במלחמת ששת הימים, הדבר שקדם ב-15 למאי, התחילה בעצם תקופת ההמתנה, שבעצם נאסר מאחד את כל הברית הערבית פעם נוספת, שכולם רוצים לצאת למתקפה נגד ישראל. הוא עושה כמה מהלכים שבעצם מראים שפניו למלחמה. הוא מקדם כוחות לסיני, הוא סוגר את מצרי טיראן, הוא מסלק את המשקיפים של האום מסיני, ובעצם הוא מראה לעם ישראל דבר אחד, אני בדרך אליכם. כמובן שבחמישה ביוני מדינת ישראל לא מחכה שנאצר ייתן את יריית פתיחה ויוצא מבצע מוקד. בעצם מבצע מוקד, כבר דיברנו עליו בעבר, זה מבצע שחיל האוויר שלנו במשך 80 דקות משתק 11 שדות תעופה, הוא מפציץ שדות תעופה ומטוסים, משמיד 348 מטוסים, הישג שנכנס לספר השיאים של גינס בתור הישג אווירי שלא היה כדוגמתו, ובעצם מדינת ישראל מקבלת את העליונות על השמיים במשך כל המלחמה. כמובן שנתקפו גם שדות התעופה בסוריה ובירדן, אבל הם היו פחות משמעותיים ביחס למצרים. הבעיה של מדינת ישראל שהם צריכים להתמודד זה כוחות הקרקע. שנאצר בעצם מוביל כוחות בסיני, הוא מכניס שם 7 דיוויזיות, שזה סדר גודל של 100,000 חיילים, 1,000 טנקים מדגם סטלין. זאת אומרת, נאצר הוא בין המדינות היחידות שברית המועצות מוכרת להם את הטנקים, זה טנק מאוד חדיש וחזק, שרק החלק הקדמי שלו, המיגון שלו, זה 20 סנטימטר, כדי שלסבר את האוזן, הטנקים שלנו זה בין 7-12 סנטימטר מקדימה יש להם הגנה. עשרות, מאות אפילו, ואלפים של תותחים שנמצאים שם, וזה צבא אדיר שצה"ל צריך להתמודד איתו. הדבר המעניין הוא שבחמישה ביוני, הרמטכ"ל המצרי מקבל, נותן פקודה לא מובנת, והוא נותן הוראה ל7 חטיבות של טנקים לחזור בחזרה למצרים, שאף אחד לא מבין. אבל הטנקים האלה חוזרים למצרים ומדללים את הכוח ואת הצבא האדיר בסיני עצמו. בשעה 8:15, הכוחות שלנו מקבלים את ההוראה סדין אדום, שבעצם 3 מפקדי אוגדות חולשים על סיני, אוגדה טל בעצם על ציר החוף הצפוני של סיני, אוגדה של שרון בעצם כובשת את צומת אבו עגלה ואומקטף כדי לאפשר לשריון שלנו להיכנס מערב ולחצי האי סיני, שזה קרב מאוד מאוד קשה. אברהם יפה נע באמצע בעצם לביר רחפן, ותוך יומיים הם בעצם מסיימים את המערכה הדרומית, מציאות שלא נתפסת בשום פרמטר צבאי ואסטרטגיה. ופה אנחנו רואים שברגע שהלוחמים שלנו מקבלים את ההוראה לצעוד קדימה, אפילו שהסיכויים הם לרעתם, ואפילו שכולם אומרים להם שאתם רוב הסיכויים שתיפגעו ולא תחזרו, ואתם כנגד כל הסיכויים, הלוחמים שלנו תמיד הם אלה ראשונים שנקראים אל הדגל. כנגד כל הסיכויים הם תמיד מסתערים קדימה, וזו הסיבה שכל המלחמות וכל
המבצעים של הלוחמים שלנו הם בהגדרה של אמונה, כי אי אפשר להסביר אותם מצד השכל. ומי יודע שבעזרת השם, גם הלוחמים שלנו... הניצחון יגיע, אנחנו לגמרי שם. הרי שהוא יגיע, זה עניין של זמן. רוצים ניצחון לפחות כמו ששת הימים, אם לא יותר, ושאחר כך לא יוותרו על השטחים שאנחנו מצליחים לכבוש. זה רק משפט קצר להשלים את מה שהוא אמר. חז"ל אומרים מה שאתה אומר, וכי ידיו של משה עושות מלחמה, אבל בזמן שהם מרים את ידיו לשמיים, בני ישראל היו משעבדים את ליבם לשמיים. זו האמונה, זה החוסן הלאומי, וככה היו מנצחים. אני חושבת שאתה יכול להצטרף לענף המורשת שלנו, ליאור. מילה לאמונה, במגילת העצמאות שחזרה עכשיו לכותרות, נאמר, מתוך ביטחון בצור ישראל. ישראל וגואלו. מה זה מתוך ביטחון בצור ישראל? זה אומר שהביטחון יסודו באמונה. כן, לגמרי, לחלוטין. בלי האמונה, צ'סקה לא הייתה אוכלת אותה. אוקיי, חברים, אנחנו מסיימים עם הדברים האלה.